טוב, חזרנו לקלרה, אני צריך להראות לכם מישהי, זאת חברה של אלעד, קוראים לה ליאת. תגידי שלום. רוצה להגיד לאלעד עם משהו ביום הולדת? היא צוחקת. תצלם את השומר ראש שלנו. יש לנו שומר ראש? מה הוא רוצה? אלעד רוצה שיהיה לו שומר ראש והוא מגניב כמתנת יום הולדת. את לא רוצה להגיד לאלעד עם משהו ליום הולדת? תגידי אלעדי. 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 וואי וואי, כמה מילפים יש פה.